להגיע לבית הכנסת בלי אפשרות להיכנס יכול להיות ממש לא נעים. אל דאגה, ישנו פתרון. בית הכנסת רכש כיסא עם מנוע העולה ויורד במדרגות בקלות, במיוחד עבור הקהילה המבוגרת. חברת הכיסא המוביל מאפשרת לכל אדם בישראל להגיע לתפילה בקלות ובביטחון. ומה קורה בשבת? גם אנחנו שאלנו את השאלה הזו, ובחברת הכיסא המוביל החליטו לתת לנו במתנה כיסא שאינו פועל על חשמל. צרו איתנו קשר עוד היום, ותנו למתפללים שלכם הרגשה טובה, נעימה, והכי חשוב, בטוחה הרבה יותר. הכיסא המוביל, ניידות במדרגות.